בן 30, יש לו חום גבוה, הוא שוכב על הספה בבית הוריו. כן, הוא בן 30, יש לו חום גבוה, הוא חוזר אל חדר נבואה. אמא באה ואומרת, תשתה מה שלוחה, הוא מתעסבן ואומר לא, לא עכשיו. מסתכל על המון הספרים הישנים, סיפורים שליוו את חיים. יש לו חום גבוה, הוא מובטל מעבודה ואהבה. כן, הוא בן 30, אבל עדיין לא יודע מה יעשה כשיגמור את הצבא. אמא באה ואומר לו, בוא קצת מסלול. הוא מתעסבן ואומר לו, לא עכשיו. מסתכל על מדף התקליטים הישנים, השירים שליוו את חייו. שמחתי על הדשא הראשון.